שומעים? תדבר יוונית. להתקרב. דוד יעקב חשוב יוונית. להתקרב במעגל פה. כי הסרטון הוא לחוץ לארץ, הסרטון הזה. אחת המטרות, רבותיי, חברים יקרים, חברי הקהילה, אחת המטרות שאנחנו נפגשים פה, ולפני זה אצל יוסי בנווה ימין בכפר סבא, שאנחנו מודים לו על כל המפגשים שהתקיימו שם אצלו בבית בחצר, והיום החלטתם המארגנים לעשות את זה בפארק לאומי, שכולם יותר אנשים בכל המועד שלא עובדים שהשתתפו בטקס הזה, בכנס. נכון. בכנס לטקס. מי שלא יודע את הכנס הזה, את המפגש הזה של אנשי הקהילה שהיה מתקיים גם בחוץ לארץ בזייקינטוס, וכל אבותינו, אבותיכם, שאתם בטח לא זוכרים שהייתם ילדים קטנים, קראו לזה קוקיה. הקוקיה זה היה יום השביעי למעשה, השביעי של פסח, קראו לזה קוקיה. אז כל אנשי הקהילה היו הולכים לבוחלי, ושם היה המים זורמים מבוחלי לקנלי קראו לזה, ושם היו שוטפים את החסות שהיו קונים שם מהחקלאים שהיו מגדלים חסות, ומלפפונים גדולים, כל אחד מלפפון, כל אחד מי שיש לו יותר ארוך. מלפפון של זייקינטוס היה מחצי מטר ומעלה, פחות מזה לא היו קונים. מלפפון שהיה פחות מחצי מטר לא היו מביאים אותו הביתה, אז שם היו מביאים את הקוקיה. מה זה קוקיה? וקוקיה זה עוגה שהיו עושים מצמח מצה, היו טורפים ביצים, הלבן של הביצים היו טורפים, לא במצל, בידיים. 3 ימים היו טורפים כדי שיהיה כספת. דוד הרצל. קוקלי יותר גבוה, הוא היה נחשב יותר. עכשיו קוקלי גבוה צריך הרבה ביצים. ואיפה ההורים שלנו, סרט, זה לא תמונה. הרבה ילדים לעשות להם קוקלי גבוה כדי שלא יתבאס שהוא הולך למפגש ויהיה לו קוקלי של 10 סנטימטר או 5 סנטימטר גובה, והוא היה מתבייש וזה מתבייש. אז הוא עושים ביצים. איך לעשות ביצים? לא היה להם כל אחד ביצים. היה נהוג בימי החג, כל ימי חול המועד, גם בחג עצמו, היו הולכים, כל אחד היה הולך ומבקר את השני. מי שהלך אצלו לבקר, לאחל לו חג שמח, כרוניה פולה, היה חוזר והולך אצלו גם בבית. וכך היה מעגל שלם שכל אחד היה מבקר את השני. עכשיו הכיבוד בביקור הזה היה דברים מיוחדים וידועים מראש. ביצה קשה, פסטלומנדלי וכוסית של משקה מנטה, ליקר מנטה. זה היה הכיבוד הידוע מראש והמקובל בימי חג, כי לא היו אוכלים חמץ. עכשיו שהילדים, אנחנו היינו הולכים יחד עם ההורים לבקר לדודה או לסבים, לבקר לבית של האחר, האישה המארחת הייתה שואלת, איך אתם רוצים את הביצים? ביצים קשות? אני עושה וידאו. המארגנת החמודה, שתהיה לי בריאה ושנעשה תמיד. תודה. ופסטלומנדלי, פסטלומנדלי זה היה, גוזים תפונים, שקדים תכונים, כן. שקדים, לא אגוזים, שקדים תכונים, שקדים עם כאלה
כאלה צבעונים למעלה, צבע, אני לא יודע מה יש פה, צבעוניות כאלה. יש צלחת כזו, אולי נצלם את זה. עכשיו יש צלחת כזאת, הנה. יצאתי על זה קורצרים. ילדים אנחנו היינו מוותרים על הביצה. היינו אומרים אנחנו יוצאים את הביצה חיה. חיה לא מבושלת. כמה שיותר בתים היינו הולכים לבקר עם ההורים, ככה היינו מקבלים ביצים לא מבושלות. וזה היינו אוספים את הביצים, היינו נותנים לאמא וטריק טריק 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 3 ימים היו מקציפים את הביצה כדי לקבל בקוקלי של 10, 15 סנטימטר, 20 סנטימטר, כמה שיותר ביצים היינו אוספים ולא היינו אוכלים מוותרים לאכול את הביצה. והיינו מביאים לנונה והייתה טורפת ועושה לנו קוקלי. ובפנים בתוכו הייתה שמה גם כסף, מטבעות. וכך היינו הולכים לקוקליה בשביל של פסח וכל אחד היה מתפעל על הקוקלי שלו למי שהיה לו הכי גבוה מחה הרבה ביצים. היו הולכים בקנלי שם, זהו בפוחלי, פוחלי שהיה זהו. ושם היינו עוברים את היום השביעי של פסח. יפה. מי שזוכר, מי שיודע ממשפחת גני, מי שזוכר את יוסף טובולו, או יוסף טובולו היה יוסף גני, החירש, הקופוס, היו קוראים לו יוסף הקופוס, הוא לא היה שומע, היה לו, זהו, נכה צה"ל, לא צה"ל, נכה הצבא היוונית, היה לו יד אחת מקופלת ככה ולא יכול להזיז אותה ולא שומע. ומי שיודע, מי שחושב שהוא קיבל על זה משהו, או קיבל מענק או חוצי, זה שום דבר. זרקו אותו לכלבים. היה במצב טוב, היה שומר מצוות, היה לו היחידי, אפשר להגיד, היו עוד כמה כאלה שהיה להם זקן, וככה הוא היה שומר על השבת ועל החג. כשהיינו הולכים לקוקליה, היינו מקבלים מצות מקרקרה או מאתונה, לא יודע מאיפה היו שולחים לנו מצות. הטיפה של המצות היו בנייר חום. אלה הנייר החום הרך שהיו עושים במכולת שזה. כך היו הטיפות המצות. ועל זה היה כתוב מצה ירושלים. יוסף טובולו, אחרי שכולם היו גומרים את המצות, היה הולך ואוסף את כל הטיפות האלה, את הניירות, והיה שם אותם בשקית ויביא אותם הביתה לקבור אותם. אז ההורים שלנו היו באים ושואלים אותו, ברבא יוסף, מה אתה עושה? תיק אניש מפתח. ומה אתה עושה עם הניירות האלה שאתה אוסף אותם? אומר, מה, אני אעזוב אותם פה, שהגויים ידרכו על זה? אומר, מה ידרכו? זה נייר, עטיפה של מצות. אומר, ומה כתוב? מה כתוב? כתוב מצות ירושלים, זה ארץ הקודש, שפה, לשון הקודש, בעברית, לשון הקודש ועיר הקודש ירושלים, ואני אתן לאנשים שידרכו על זה. כל הכבוד. אבא שלי שהייתי יותר גדול, שאלתי אותו פעם אחת, ברבא יוסף, מה עושים עם העיתונים שיוצאים כל יום בישראל? יש עיתון. מה עושים עיתונים שכתוב בלשון הקודש? אמרו, לא יודע מה הם עושים שם עם מזונים, בטח שומרים עליהם. אמרתי, לא, זה עוטפים דגים ובשר בקולת ובתליס, זה מה שעושים עם העיתונים. חס וחלילה היה אומר, בלשון הקודש יעטפו בשר ודגים ועוד משהו, היו הולכים גם בשירותים עם העיתונים האלה. היו משתמשים גם בשירותים, והוא רצה לאכול אותי על זה שהייתי מעיר לו שמה עושים עם העיתונים בלשון הקודש. לא רוצה להשתכנע שלשון הקודש זה בספר תורה ועברית זה בכתב היומיומי של הקהילה. שיהיה לנו חג שמח. חג שמח. חג שמח, חג שמח. אמן, אמן. אחד אחד, אני שמח לראות אתכם כמה שאני אוכל, לראות אתכם ולספר לכם על החוויות
והמנהגים של... תודה רבה. כך יהיו בריאים. תודה רבה. אתם והדור הבא. תודה רבה לדוד יעקב דלמדיגו. עכשיו